ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, היום בלי ינון, בלי כל הפאנל הרחב, אבל עם פאנל אחר. אנחנו תכף נדבר על המשמעויות של ההסכם שנחתם אתמול בוושינגטון, אבל לפני זה אני רוצה להתחיל עם הקורונה. בימים האחרונים, במיוחד היום, דיברתי עם הילדים שלי, ואני רוצה להגיד לכם, קצת ספר לכם על המחשבות שלי. תראו, ככל שנבדוק יותר אנשים, יהיו יותר אנשים שחולים בקורונה. זו עובדה, זה ברור. היום הודיעו שאחרי שבימים האחרונים הגבירו את קצב הבדיקות, וכתוצאה מזה גילו הרבה מאוד אנשים שנדבקו, הודיעו שבמהלך הסגר יבטלו את כל הבדיקות החופשיות. כלומר, במהלך הסגר הבא עלינו לטובה ולדעתי לרעה, באופן ברור יפחתו מספר האנשים שאנחנו יודעים שנדבקו בקורונה. כלומר, יכולים להגיד מעכשיו שהסגר הצליח. כי הרי אנחנו מעולם לא ידענו, אף לרגע אחד, כמה אנשים נדבקו בקורונה. מההתחלה שהיא פרצה פה. אנחנו יודעים את הנתונים שיש לנו לפי מספר הבדיקות שעשינו. כלומר, זה הכל תלוי בתצפית. אני לא רוצה להכניס אתכם לכל מיני קטעים שקשורים למדע, מכניקת הקוונטים, שהצופה בעצם הוא חלק מהתצפית. למה אני אומר לכם את כל הדברים האלה? כי אני מנסה להבין למה דווקא עכשיו יש סגר, ולמה ברור לי שבסוף חגי תשרי הסגר הזה יתבטל. אני חושב שהסיפור של המערך האפידמיולוגי, שהמריבה פה בין כל הפוליטיקאים הבכירים, מי סופר יותר, מי יביא יותר מספר בדיקות לציבור, מבחינתי, ותסלחו לי על הבוטות, זה פשוט עבודה בעיניים על כל אזרחי ישראל. תארו לכם, בימים של המגפה השחורה באירופה, שהפוליטיקאים שהיו באירופה היו מספרים לנציגים, לאזרחים שלהם, שכל אחד אומר כמה גופות או כמה בדיקות או כמה נדבקים במחלה יש, כאילו שיש קשר בין הידע הזה לבין הסיכוי לרפא את המחלה. אנחנו יודעים שאין סיכוי יותר מזה. אנחנו מעולם לא יודעים כמה באמת חולים, לא רק כמה יש נדבקים. לכן אני אומר, אדוני ראש ממשלת ישראל, הגיע הזמן לפני ראש השנה, שאולי תבוא, תספר את האמת לציבור הישראלי, תגיד לו, אנחנו לא יודעים, ותבטל את הסגר, ואפילו תבטל את המערך האפידמיולוגי, שהוא לא נותן לנו כלום בכמויות הללו. אתה לא באמת יכול לעקוב אחרי עשרות אלפים, ואולי מאות אלפי אנשים. ובאמת לאכוף את המשמעת, את ההליכה עם מסכות, במקומות סגורים, לצערי פה אני לא יכול לעשות את זה, ולהזיר במקומות פתוחים, ולשמור כללי ההיגיינה, ולהמתין בסבלנות. להמתין לטעות של הנגיף. וכן, אני יודע, הנגיף הוא לא בן אדם שעושה טעויות, אבל יכול להיות שהוא יחלש, יכול להיות שהמדע יספר לנו משהו חדש, שאז נוכל לתקוף אותו באמת. כל שאר הסיפורי הבובמייסה, שמספרים בו אל אזרחים, כדי לראות להם שמישהו שולט בנגיף או במחלה, בעיניי הם פשוט הונאת הציבור. לפעמים מותר להגיד, אדוני ראש הממשלה, אנחנו פשוט לא יודעים. בואו נעבור לציוצים. ינון מגל. כן. מה אם הוא ממש החליט כבר אם לפתוח נגדי בחקירה להסתה לרצח? כי אני פה עם התיק והמברשות שיניים, ממתין למעצר. כמה זמן זה לוקח? אני לא יודע אם רואים את התגובה של מומו פילבר, שאומר לו, תפנה אליי, אני אסביר לך. זה כמובן שקשור להתבטאות של ינון. כמובן שהציוץ הזה מלמד כמה התקשורת קשורה יחד עם המשטרה. כשהימין מתלונן על דברים, אומרים להם, תלכו להתלונן, לא קורה כלום. המשטרה רק שומעת שיש התבטאות, נקרא לה שנויה במחלוקת, אפילו לא מוצלחת של ינון, חברי הטוב. המשטרה כבר שולחת את ההקלטה לפרקליטות, ליועמ"ש, לנאטו. בינתיים לא קרה כלום, הערכה שלי גם לא יקרה. ציוץ הבא. נתניהו הוכיח הערב שכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. כמה שהפרקליטות, השמאל ושאר שונאי ישראל ירדפו אותו, ירבה במנדטים ותמיכה, ויפרוץ דרך לשלום ההיסטורי, שלום היסטורי מזרח תיכון חדש, שולי מועלם שנמצאת בו, שמזל טוב שעברת לליכוד, בוודאי תסכימי איתנו על זה, תכף נעשה פה דיון, והציוץ הבא והאחרון? והציוץ הבא והאחרון? אמריקה נושמת לרווחה. דנה וייס עלתה על המטוס. מי שיודע, יודע. ומי שלא יודע, שיראה מה זה נציגי ישראל הראשונה, שמנסים לפעמים לחנך את ישראל השנייה, איך עושים שכונה של ישראל השלישית. ערב טוב לשולי מועלם. ערב טוב. ערב טוב לחברת כנסת לשעבר. ימינה, הצטרפת ליכוד. בהחלט. ברכות. יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט. ערב טוב. שרה אצלי. זה בגלל שלא הבאת הציוץ שלי. שרה אצלי, כהן. כהן, האמת, ישראל שלי, האמת שהיו כל כך הרבה, ביטלנו לפני השידור. הבנתי. נשבע. ויגאל דלמוני, הסברה המועצת יש"ע, סמנכ"ל. מנכ"ל. כן, אנחנו חוזרים על זה כל פעם בשידור.
תכניסי לך את זה לראש. קשה לו עם צד שמאל. אנחנו תכף נעשה דיון. אנחנו, אוקיי, בואו נתחיל את הפאנל. בואו, אני רוצה לשמוע קודם כל תגובה של כל אחד מכם. נתחיל איתך, שולי, על מאורעות אתמול. מה את אומרת? קודם כל, בעיניי זה היה יום היסטורי. אני חושבת שזה שינה את כל ה... איך הולך להיראות המזרח התיכון ומערכת היחסים בין מדינת ישראל לעולם הערבי. אני חושבת גם שצריך לשים לב מאוד בבולטות מי צועק נגד ההסכמים האלה, איראן, חמאס, חיזבאללה והרשות הפלסטינאית. קודם כל, לי זה אומר שאם הם צועקים נגד, זה טוב למדינת ישראל. צריך להגיד, אני מעדכן אתכם שמטוס ראש הממשלה נחת בדקות אלה בנמל תעופה בן גוריון. שולי, את עבדת עם חבר הכנסת בנט, נדמה לי שעוד לא יצא לו לברך את הממשלה, את ראש הממשלה, הישג. אני לא יודע באיזה כובע תעני לי, כמי לא, שהייתה אני, או אני... כמי שתהיה. לא, לא, מה אני... מה את אומרת? אני... בואי נראה אותך. קודם כל, תעזרי לי. אז הנה, אני אומרת, מזה? קודם כל, אם הוא עוד לא ברך, אז חבל. אוקיי. כי אני חושבת שאין ספק שהיה אתמול יום היסטורי. הסכם שלום עם בחריין ועם איחוד האמירויות, זה משהו, אני חושבת, שהוא משפיע על החיים של כל אחד מאיתנו, ועל כל התפיסה של מה המקום של מדינת ישראל בתוך המזרח התיכון. יש את הבעיות שבטח תכף נעלה עליהן, את השאלות שעולות בעקבות ההסכם הזה, אבל אני חושבת שזה היום היסטורי, צריך להגיד ברכות גדולות לראש הממשלה, ולזכור שהיו הרבה נשים וגברים במהלך השנים שפעלו כדי שנגיע אתמול ליום הזה, וגם להם ברכות גדולות. יעקב קץ, ערב טוב. ערב טוב. איפה אתה נולדת? ארצות הברית. איפה בארצות הברית? שיקגו. שיקגו, אוקיי. מה התחושות שלך, כבן אדם, כיהודי, כישראלי, אתה רואה אתמול את התמונות מהבית הלבן? לא קשור לשיקגו. לך תדע, לא יודע, אל קפונה וזה, יכול להיות שטראמפ עושה אל קפונה, יכול לעשות לך מיד קשרים. יש עדיין יותר מדי מקרי רצח בשיקגו, ואני אגיד לך ככה, אין ספק שזה אירוע גדול, זה אירוע היסטורי, וזה משנה מציאות, זה מביא עכשיו למזרח תיכון חדש, זה שינוי פרדיגמה. אם חשבנו שעד עכשיו אנחנו צריכים קודם כל שלום עם הפלסטינים, כדי להביא לכך שהעולם הערבי, המפרציות, יכירו בנו, ויבואו לשולחן ויסגרו איתנו הסכם שלום, זה כבר לא נכון, אבל מצד שני, השאלה, what's next? מה הבא? אני חושב שיש פה הזדמנות לנצל את ה... את המנוף או את הכוח שיש עכשיו למדינת ישראל, כן לנסות להביא לאיזשהו פריצת דרך מול הפלסטינים. אולי יש כאן הזדמנות, ואולי צריך לחשוב על זה. איפה אתה גר? אני בירושלים. פריצת דרך מול הפלסטינים? אני לא יודע. כלומר, הצלחת בסוף להכניס את הפלסטינים לסיפור? בסוף הם פה איתנו. אנחנו תקועים איתם. אוקיי, הם גם תקועים איתנו. אולי הם צריכים טיפה להתגמש. השאלה, איך אתה מנצל את ההזדמנות שיש לך? אתה יודע שנתניהו כתב על זה בצורה ברורה. הוא כתב, במקום ללכת מהמעגל הקטן למעגל הגדול, שזה היה התוכנית השמאל שנכשלה, הוא מצליח לפרק את מעגל השמאל, יש אומרים שהוא הביא לסיום הסכסוך הישראלי-ערבי, ואז כשהוא ימשיך עם סעודיה ומרוקו ואומן ועוד מדינות, הפלסטינים יותר יתרצו ויותר גמישים. יש סיכוי? יכול להיות, ואני מאוד מקווה שזה כן יקרה. והם יותר יתגמשו ויבואו לשולחן מסע ומתן, ויבינו שצריך לנהל מסע ומתן יותר מציאותי, בלי הפליטים, בלי ירושלים ובלי כל הדברים האלה. לא, כי אני נדמה לי כאילו שאתה בא בטענות לממשלת ישראל, אבל אני לא מאמין שזה יכול להיות כסדבר. אני חושב שמעמדה של כוח, אתה צריך עכשיו לבוא ולנסות להביא לפריצת דרך. אנחנו אחראים לזה. אוקיי, אנחנו נחדד את הנקודה הזאת, כי אם זה עמדה של כוח, אני לא מבין למה אני צריך להתחנן על פריצת דרך, אבל אנחנו נשמע עוד תשובות, אני מספר לכם פה בצורה בלעדית, שליטל שמש ובועז גולן עשו רעיון מיוחד עם ראש הממשלה בארצות הברית בבלר האוס, והרעיון הזה ישודר פה בחדשות, וכדאי לכם לחכות ולשמוע את הדברים, גם בתגובות של ראש הממשלה לגבי מה שיעקב כץ אמר עכשיו. ערב טוב לשרה אצלי כהן. אין איזה ספוילר, מה? אני לא יכול, זה סודי, גם עצם זה, כבר באוזניה מתחיל משתול שאמרתי את זה. שמעתי שהם נכנסים... אבל אתם מכירים אותי, אני מספר את הסיפור. שמעתי שהם נכנסים לבידוד. כן. כולנו נכנסים לבידוד. שרה, דעתך. את גרה בקריית ארבע? אני גרה בירושלים, אני במקור מקריית ארבע. במקור, אוקיי. במשפחה שלי עדיין גרה בקריית ארבע, גם ההורים שלי, גם סבא שלי, שיזכה לחיים ארוכים. אמן, איש יקר וחשוב לעם ישראל. קודם כל היסטוריה. באמת, היסטוריה. אני צופה בצד שמאל של המפה הפוליטית. יש שם תמהיל של חמיצות ושל שמחה, כי בסופו של דבר יש שם גם אנשים עם אינטגריטי. אבל אני רואה למשל את יריב אופנהיימר, שבאמת, במתקפת ציוצים ומתקפת תקשורתית על כמה שאנחנו צריכים לעשות קודם עם הפלסטינים וקודם זה, תשמעו, קודם כל היסטוריה. הצלחנו לשבור פה את החרם הערבי, זה דבר שהוא מדהים. אני חושבת ש... אני לא הייתי רצה לפלסטינים. הם פה איתנו, והגיע הזמן באמת
שאנחנו נפסיק להתייחס אליהם כמו לילדים קטנים, ושהם יקחו... לא, הגישה של יעקב זה הגישה שמטילה תמיד עלינו את האחריות. אבל שהם יקחו אחריות... לא, זה ממש לא מה שאמרתי, אבל בסדר. אמרת, עכשיו תנצל את זה, ללכת להתפרד. לא, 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 אני לא... אני לא באה לרדת, אני באה לקיים דיון. טוב, מתווכחים, זה בסדר. לא. שהם יקחו אחריות על החיים שלהם. ושהם יפסיקו לשלם משכורות לרוצחים, ושהם יגידו, רגע, פעם אחת, בואו נשב לשולחן המסע ומתן, וזה לא יהיה שכל הצעדים המקדימים זה אנחנו בשביל מחבנים. שרה, אני חייב להפסיק אותך, כי אומרים לי שאני צריך רופא בקהל, כי יגאל דלמוני תכף מאבד את ההכרה. לא, בכלל לא, אני רק... כן, כשאת מדברת על חמוצים ושמאל וימין... יגאל הוא בחור קשוח, אל תראה. יגאל בחור קשוח ובחור טוב, רק יגאל. אני יכול ללכת כי... יגאל יקירי, לא, אנחנו דווקא אוהבים אותך, אבל באמת. מועצת יש"ע התנגדה לריבונות, כי אמרה שזו סכנה למדינה פלסטינית, ואז היא מתנגדת לשלום האמירויות. יגאל דלמוני, תאמין לי, כי מתאחד 30 שנה שרץ בגבעות, לא מבין מה אתם רוצים. שמעון. לא מבין מה אתם רוצים, מועצת יש"ע. שמעון, מועצת יש"ע לא התנגדה לריבונות. מועצת יש"ע התנגדה. מה? תקשיב, לא ארגנתם הפגנות? מיסטר ריקלין, מועצת ישע התנגדה לתוכנית המאה שמכילה בתוכה הקמה של מדינה פלסטינית. אין עוררין על כך. זה כתוב בתוכנית. שולי, את יכולה לעזור לי? אנחנו רוצים את הריבונות. אבל אני רוצה רגע שנייה, פה אני מבין שאני אמור להיות זה שמחריב את ההסכמה. לא, גם יעקב כץ מחריב לי, אל תדאג. לא, אני לא חושבת שאתה מחריב את ההסכמה, כי גם אתה חושב שזה אירוע היסטורי. אני אתן סיפור. לא, סיפור מצחיק ששמעתי היום. אז ניהלתי שיחות עם כל מיני אנשים על הסכם השלום. אמרו לי, תשמע, אתה יודע מה הקשר בין מרכז פרס לשלום? הקשר הוא שהשומר בשער אומר שלום, כי כל קשר אחר לשלום לא קיים. והנה נתניהו הביא שלום. נתניהו עשה מזרח תיכון חדש. עכשיו אני באמת אומר... אז יש לך מילים טובות לנתניהו? יש פה פריצת דרך באמת, באמת משמעותית. אני לא מאלה שכל הזמן תוקפים את ראש הממשלה. יש פה באמת פריצת דרך משמעותית. אבל אני טוען שראש הממשלה לא אומר לנו את כל הסיפור. זאת הטענה המרכזית שלנו. כי הוא אומר שלום תמורת שלום, שלום בלי ויתורים. אני אומר לך, כנציג של ההתיישבות ביהודה ושומרון, ביטול ההקפאה או דחייתה, זה לא שלום תמורת שלום, זה שלום תמורת ויתור על, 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 על הריבונות, סליחה. ואנחנו מעל חצי שנה מוקפאים בגלל המהלכים האלה. יגאל, אתה לא יכול להגיד את זה, קירי. אני אענה לך שאלה. יגאל, אתה לא... אני יכול. יגאל, תשמע, אנחנו נוהגים בערוץ 20, במיוחד אני, שאני עיתונאי ותיק הידוע, שאני בכלל עיתונאי, לא משנה, בונים ביהודה ושומרון, יגאל. אתה לא יכול להגיד שיש הקפאה. זו אמירה לא נכונה. יש לי גם בדיחה, שאתה יודע, עליך, מותר לי להגיד. בטח, חופשי. אנחנו מתקרבים לראש השנה, זה החג של השופר. של השופרות. של השופרות. אני רוצה אבל משהו קצר. אני רוצה משהו קצר. שופרים או שופרות? לא, היה כתוב שופרים. אני רוצה לעשות הבדל בין הבנייה שקורית עכשיו, על סמך תוכניות שנעשו בעבר, לבין זה שעובדה, מועצת התכנון העליונה, שזה הגוף שמאשר תוכניות ביהודה ושומרון, לא מתכנסת כבר מעל חצי שנה מחודש פברואר, אנחנו עוד שנייה באוקטובר. ואנחנו לא, והיא לא מתכנסת והיא לא מאשרת תוכניות. בכמה גדל מספר היהודים ביהודה ושומרון מאז שנתניהו עלה לשלטון? ברוך השם, פי שלוש? פי שתיים? לא, אני לא יודע להגיד לך, לא. חברים. אני יכול להגיד לך מה... כמה הקפאות היו מאז שנתניהו עלה? היו, היו גם... היו אחת, נדמה לי. אחת, אחת, אחת. לא, הוא אומר. אין שם שומה. מי אמר שיש עכשיו הקפאה? אין הקפאה. יושב לך פה מנכ"ל... יגאל, בונים עכשיו ביהודה ושומרון? רגע, שמעון, אבל אתה לא מקשיב. אני אומר לך, בונים כן על תוכניות ישנות. אתה שואל אותי מה יקרה עוד 3-4 שנים? אין לי תוכניות לעוד 3-4 שנים. כי עכשיו לא מקדמים את התוכניות האלה. נעלו את הכל, אין תוכניות בכלל? לא, יש לנו תוכניות במחסנית, אבל אם אני לא אכניס עכשיו תוכניות חדשות... מה, אתה לא מקדם את שום תוכנית? שום דבר? היא לא מתכנסת. שימון, קח את גבעת המטוס. היא לא מתכנסת. אני חושב... תגיד את הדוגמה של גבעת המטוס. בתקופת הבחירות נתניהו הודיע, הודעה דרמטית, אני הולך לבנות מיד, הולך להשיק 1,000 יחידות דיור בגבעת המטוס. זה היה בפברואר. אנחנו היום, בסוף אוגוסט, צריך לשבח אותו. הוא בנה כבר מאות אלפי יחידות דיור בגבעת המטוס. לא, אבל הוא כבר לא בנה. גבעת המטוס זה בדיחה, אני מסכים איתך, אין לי מה להגיד. גם ב-E1. לא, גם ב-E1, אני מסכים. אנחנו... שולי, צריך להגיד את האמת, שאתם צודקים, גבעת המטוס... זה בדיוק מה שרציתי להגיד קודם ליגאל. המציאות היא שאפשר וצריך להגיד שאתמול היה יום היסטורי עם כל הדברים שנאמרו פה ועוד רבים שאני מתפללת שהודיעו. וגם צריך להגיד שהסיפור של הבנייה ביהודה ושומרון אסור לו לעצור, ושהמטה לא התכנסה חצי שנה. זאת עובדה, אין פה ויכוח סביב השולחן. אתה חושב שמטה לא התכנסה? שנייה, שמעון, אני רוצה להגיד עוד משהו. כן, שמעון, תקשיב טוב, סוחרים בבתים שלנו בשביל שלום. אנחנו המטבע העובר לסוחר בבזאר הים תיכוני. כשנתניהו רוצה לשלם במשהו,
אני אקפיא את הבנייה. אנחנו הנחנו בפני ראש הממשלה, קבוצה של חברי כנסת ואנשים שפעילים בנושא, תוכנית לבנייה באתרות. אני מקווה שראש הממשלה יקדם גם את זה. יש תוכנית אין שלמה... אין גבעת המטוס, את מצפה שיבנו רגע, אחרות. יש תוכנית שלמה שהניח השר ליצמן בתפקידו כשר הבינוי והשיכון על בנייה באתרות. אנחנו חושבים שהרי על אתרות אין שאלה, כמו שעל גבעת המטוס אין שאלה, לנו גם אין שאלה על יהודה ושומרון, לכל מי שיושב סביב השולחן הזה. אני חושבת שהאמירה שאתמול היה יום היסטורי, היא לא סותרת את זה שאנחנו ממשיכים לבוא בדרישה לראש הממשלה, שאנחנו נגד הקמת מדינה פלסטינית, שאנחנו מחכים להחלת ריבונות, ושאנחנו מחכים לכינוס של מטה כדי לקדם תוכניות בנייה לאותם עוד שנתיים שלוש. אני רוצה להגיד לך משהו. כמו שהייתה ציונות מדינית והייתה ציונות מעשית, והן הלכו יד ביד, וכל אחת בלעדי השנייה הייתה נכה, ככה יש ריבונות מדינית ויש ריבונות מעשית. ומה שקרה עכשיו זה הופר האיזון הטוענת? לא, שהייתה הזדמנות, סימן שאלה, לריבונות מדינית, וכרגע נסגר החלון. אבל הריבונות המעשית, אם היא לא תימשך בשטח, אז אנחנו פשוט, לא יהיה על מה להכיל ריבונות מדינית. אבל שרה, כמו שיגאל אמר, אפשר לשים את הכל על השולחן ולהגיד את האמת. זה לא שלום תמורת שלום, זה שלום תמורת הסיפוח שהלך לפח כנראה. זה שלום תמורת F-35 לאיחוד האמירויות, שטראמפ גם אמר אתמול, לפני הטקס, שהוא מת. הפתירו גם לרב הסעודי. וזה כנראה גם שלום תמורת הקפאה. נתניהו לדעתי, אם הוא היה בא ואומר את הכל גלוי ואת האמת על השולחן, אנחנו עדיין היינו תומכים בהסכם הזה. אבל למה לא להגיד את האמת? למה לשחק את המשחק? למה לזרוק סיסמאות לאוויר? דו להתקיע אתכם, בסדר? איך אני אקרא לזה? מקור בכיר מאוד בליכוד שיצא לדבר איתו. בפמליה. אמר לי את הדברים הבאים. עוד שהיינו בממשלה ויצא לי להתלוות למשלחת ראש הממשלה, כשהיה את הטקס על חתימת הסכם המאה, ואז סמכנו... ראינו גם את הליכודים שלך מחוץ לבית. רקדתי, כי האמנתי לראש הממשלה, נכון? כולנו! זה הזמן לקרוא לי שופר, לצחוק עליה, הכל בסדר. אני גם היום רוצה יותר מכל ריבונות, כי אני חושב שזה הדבר בסוף הכי חשוב. אני לא מזלזל חלילה בהסכמים בעיניי המדהימים, אבל ריבונות זה נושא מאוד חשוב. ואותו מקור אמר לי, שכבר שהיינו בוושינגטון אז, סיעת קושנר גברה על סיעת פרידמן. והיא לקחה את הריבונות בגלל לחצים מהעולם הערבי. והוא תמורת, רגע, תקשיבו שנייה. והוא תמורת כלום שעם אלה בוטל, הצליח להוציא משהו עם האמירויות. יותר מזה, הסיפור עכשיו הגדול זה ערב הסעודית שהיא נמצאת על השולחן. יותר מכל האחרים, תאמינו לי, יותר מאומן, יותר מאינדונזיה. רגע, תן לסיים. לא, תכף תשאל רק אני אסיים לך מה אותו מקור אמר. שנייה עם הברק, שנייה. אותו מקור אומר, התנאי הראשוני של ערב הסעודית, ופה אני נותן לכם את זה, נותן לך. התנאי הראשון של ערב הסעודית היה, למרות שזה לא כתוב בהסכם האמירויות, אם יש ריבונות על השולחן, או אופציה לריבונות בזמן הקרוב, אל תדברו איתנו בכלל. MBS לא היה נושא להיפגש עם קושנר באמירויות, אם בכלל זה היה על השולחן. אותו מקור אומר, אפשר להאמין לו, אפשר לא, אני אמרתי שבסוף נעשה, טוב, אני אגלה, אמרנו שבסוף נעשה שלום, קודם כל בהיקף, ואחרי זה בפנים, אני רוצה שיזכרו אותי כמי שקבע את גבולות מדינת ישראל, ואני לא דוח, אני דוחה את הריבונות, לא ויתרתי עליה. שימון. עכשיו אתם מוזמנים להאמין. אני מסכים איתך, שימון. אני רק מספר לכם. למה להאמין לזה? בוא, אני מסכים איתך. שנייה, אבל זה לא עניין של אמונה. השאלה בסוף מה קורה בשטח. ובשטח תוכנית פייד של הרשות הפלסטינית אוכלת את שטחי C כל יום. ולא עושים כלום. זה נכון. אז זה צריך לעצור. מי? זה הסיפור אבל. ממשלת ישראל חייבת. חייבים. יש תוכנית שלמה. מספר דקות פרנסה ותחזרו, העסק פה מתלהט. פרנוס. אתם כולו של מקום. ערב טוב לדן שפטן, ראש המרכז לביטחון לאומי. לא שומע. ערב טוב לדן שפטן. שומע? שומע? כן, עכשיו אני שומע. שמעתי טענות שההסכם הזה בעצם... לא שומע. אני אנסה שוב, שמעתי טענות, שומע? כן, עכשיו כן. יופי. שמעתי טענות שאומרות שאתמול בעצם, בעיקר בחוגי הימין, שאתמול בעצם הונחה תשתית למדינה פלסטינית, תגובתך על זה. איוולת גמורה, אבל זה עוד הדרך המעודנת לומר את הדברים. להפך, אתמול בין היתר נפגעה בצורה מאוד קשה עמדת המיקוח הפלסטינית. נכון.
ואני גם מציע, עזוב רגע את הפלסטינים, הוא גורם זניח במזרח התיכון, קרה דבר לאין שיעור יותר חשוב, ואנחנו מבלבלים את המוח עם הפלסטינאים. יש במזרח התיכון קואליציה מאוד רחבה, היא בנויה מארצות הברית, מישראל, מסעודיה, ממצרים, ממדינות המפרץ, ממדינות מרוחקות כמו מרוקו וירדן. מדובר בגורמים שרואים באיראן איום ממדרגה ראשונה, וזאת קואליציה שמשמעותה היא מהפכנית, לא פחות. עכשיו, לא רק איראן היא הבעיה, יש טורקיה, אנחנו כל הזמן חושבים על איראן, יש לנו טורקיה עם האחים המוסלמים. הם מנסים להשתלט על האגם המזרחי של הים התיכון. שם יש לנו קואליציה עם מצרים, עם קפריסין, עם יוון, כרגע אפילו צרפת משתפת פעולה, אבל הצרפתים קשה לסמוך. אבל כשאתה מסתכל על כל האזור, ישראל נמצאת במצב אסטרטגי משובח, מעולה, ובמטרה העיקרית של ישראל, שוב, עזוב את הפלסטינאים, זה מטרד, אני לא מסתכל על הסרדינים כאשר אני עוסק בצד לוויתנים. הבעיה העיקרית שלנו זאת איראן. איראן מנסה בסוריה, בלבנון, במערב עיראק, ליצור מצב בלתי נסבל למדינת ישראל. היא מנסה להשתלט על המזרח התיכון. הגורמים הערביים הם כל כך חלשים של האיראנים, יש תקווה בנושא הזה. הם כבר התחילו בעיראק, בתימן, בסוריה, בלבנון, וזה עוד יימשך. ואנחנו נלחמים נגדם. דן, דן, אתה יודע מה? יש לנו היום בעלי ברית יותר מאשר אי פעם בעבר. דן, אתה יודע מה? אני הולך איתך, בוא נעזוב לרגע את הפלסטינים, ואת מה שאבו מאזן אמר שהוא מסכים איתך, שזה בעצם תקיעת סכין בגב של העם הפלסטיני, לשיטתו כמובן. האם אתה רואה פה באמת מודל של הקמת ברית נאטו, מזרח תיכונית, של המדינות הסיוניות יחד עם ישראל, כנגד הציר השיעי? חס וחלילה, אני לא רוצה ברית נאטו, דרך אגב, אני גם לא הייתי רוצה להיות חבר בברית נאטו באירופה, קל וחומר במזרח התיכון. יש לנו שותפות אינטרסים. מה שאני צריך, זה לא שישירו התקווה ביידיש. אני צריך שיעבדו יחד איתנו. אני למשל מאוד שמח על מה שקורה בערב הסעודית, אני מאוד שמח מה שקורה באיחוד האמירויות, בבחריין, אולי גם במקומות אחרים, אבל אם לערב הסעודית יותר נוח לקיים את יציבות המשטר בלי לקיים שגרירות בירושלים, אז שלא תקיים שגרירות בירושלים. אני לא מתרגש מכל החלקים האמוציונליים, אלא אני מתמקד בשאלה האסטרטגית. אנחנו נמצאים כאן בשותפות אינטרסים, לא צריך בשביל זה ברית, לא צריך בשביל זה, תשמע, באירופה, בנאטו, אם מותקפת מדינה אחת לפי סעיף 5, כל שאר המדינות צריכות לבוא לעזרתה. ברור. אני צריך להיות במצב כזה במזרח התיכון, למה לי? ברור. הנקודה מובנת, דן שפטן, הועלת לנו מאוד, תודה רבה. ערב טוב. ושנה טובה כמובן. שנה טובה. שנה טובה, יפה מאוד. חברים, בואו נסכם את הפאנל הסוער הזה. אגב, אני לא אהבתי את הסטרייפ שכתוב מתחת, האם נתניהו רימה את ההתיישבות? אני חושב שמועצת תשע פה עשתה הרבה פדיחות, יגאל דלמוני. היא לא מעבירה קו ברור מה היא רוצה. הקו הברור לכן שומעים מספר קולות ממכם. נגד מדינה פלסטינית. צריך להגיד את האמת. קו ברור. יפה פקץ רוצה לשאול אותי שאלה. כי אני בא ואומר, אתה סיפרת לנו את מה המקור הבכיר בפמל הישור שהממשלה אמר לך. אבל להאמין לו, אתה יודע, בסוף, תסתכל אחורה בהיסטוריה. מנחם בגין, כשהוא החליט להכיל את הריבונות על רמת הגולן, הוא לא שאל את הממשל האמריקאי, הוא לא חיכה לאור ירוק מהממשל האמריקאי. אל תאמין לסיעות של קושנר ולסיעה של פרידמן, מי ניצח את מי. בסוף, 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 זו החלטה של ממשלת ישראל, זו החלטה של ראש הממשלה. תגיד, יכול להיות שהוא יודעים, אני אלך איתך. בלי להפעיל אני הולך איתך, בכנסת, האם יכול להיות שהוא יודעים? אבל הוא החליט שהוא לא רוצה. רגע, אני הולך איתך. נגיד שאתה צודק, האם יכול להיות שנתניהו אומר לעצמו, אם אני אעשה קודם כל ריבונות, לא יהיה לי שלום עם ערב הסעודית ואמירויות, אני קודם כל אעשה שלום עם אמירויות וערב הסעודית, טראמפ ינצח, נכון, יש פה בעיה, ואז אני אעשה ריבונות. מה אתה אומר? ואולי טראמפ לא ינצח, ואולי האיחוד האמירויות לא יבוא עוד לשולחן. ואתה יודע מה? בסוף תסתכל על כל הקדנציות של נתניהו. בסוף יש לנו פה משהו כמו 14 שנה להסתכל עליהם. הוא לא משנה סטטוס קוו, לא לכאן ולא לשם. חבר'ה. זה נקודה שאתה יכול להגיד, אי אפשר להתווכח. טוב, אנחנו צריכים לצאת לפרנמוסי. למנדי ריזל. מנדי ריזל, ערב טוב. ערב טוב, מנדי ריזל. שמעון, ערב טוב. הכתב הצבאי שלנו. ערב טוב, מסדרות. בוא תספר לנו מה קרה אתמול ואיך פתאום נוצר שקט. בוא תספר את האירועים. טוב, אתמול בדיוק בזמן החתימה על ההסכם ההיסטורי בוושינגטון, בין ישראל לאיחוד האמירויות, האזעקות באשקלון ובאשדוד,
מצהל נמסר כי שוגרו שתי רקטות, אחת מהן יורתה בידי מערכת כיפת ברזל, והשנייה התפוצצה בתוך העיר אשדוד, סמוך מאוד למרכז מסחרי. כתוצאה מכך נפצעו 8 בני אדם. אדם אחד נפצע באורח בינוני, הוא עבר לבית החולים עם פגיעות קשות בפלג גופו העליון וכתוצאה מהעדף. במהלך הלילה מצבו יידרדר, הוא מורדם ומונשם, הוא מבית החולים אסותא באשדוד נמסר שלא נשקפת לו סכנת חיים. וכתוצאה מפגיעת הרקטה הזו באשדוד אמש נפצעו עוד 7 בני אדם, אחד באורך קל מזכוכיות ו6 נוספים לקו בחרדה. צריך לומר שהתגובה הזו לא הפתיעה, הירי הזה לא הפתיע את תושבי הדרום, חלק מהם התכוננו, נערכו, היה ברור שבעזה ההסכם הזה מאוד מאוד מחיב ולכן ביצעו את הירי הזה. במהלך הלילה צהל תוקף בסביבות השעה 4 לפנות בוקר ברצועת עזה כמה יעדים של חמאס בדרום ובצפון הרצועה, וכאן בסדרות יכלנו לשמוע היטב את הדי הפיצוצים, הרבה מאוד אצלנו לדוגמה, ילדים התעוררו כתוצאה מהפיצוצים הללו, וכפי שבארגוני הטרור ברצועת עזה הבטיחו לפני כשבועיים שכל הפצצה תענה בהפצצה, כמה דקות אחרי תקיפת צהל משגרים מחבלים רקטות לכאן לעבר העיר סדרות ולקיבוצים במועצות האזוריות שער הנגב ואשכול. הרקטות מרביטן מיורטות בידי מערכת כיפת ברזל, 2 מהן מאותרות הבוקר כאן בקיבוץ נירם הסמוך וגם במועצה האזורית אשכול. לא היו נפגעים, לא נגרם נזק. מנדי ריזל. וצהל שב ותוקף לפנות בוקר ברצועת עזה, מאז שקט מתוח כאן. מעניין מה הוא באמת תקף. מנדי ריזל, שתהיה שנה טובה, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרנמוסי, תודה רבה ליגאל דלמוני. נו, מילה. מה שקרה אתמול זה שהמזרח התיכון החדש-ישן של שמעון פרס תקף באמצעות חפצים מעופפים את המזרח התיכון החדש האמיתי של נתניהו. בסוף פרגנת. יגאל דלמוני, שרה עצי, יעקב כץ, שולי מועלם, תודה רבה לכם, שנה טובה. תודה רבה, שנה טובה. אנחנו נצא לפרנמוסי ואנחנו מיד נחזור. חזרתם אלינו, ערב טוב לעורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו. ערב טוב. מה שלומך אחרי יום ההיסטורי אתמול? ברוך השם, שנה טובה שתהיה לנו, לעם ישראל. לאמן. אני חושב שנתניהו הביא פה, האמת, אחרי הפאנל שהיה פה, שאני מבין את העניין שלו ואת הסיפור, וצריך להיות קשובים להכל, לזירה של המעשי והמדיני. מזרח התיכון משתנה, ואתה איתך אנחנו רוצים לדבר על ההשלכות של המשפטיות, על המדיניות. נכון. כן. יש קשר הדוק בין הנושא המדיני למשפטי הבינלאומי. צריך להבין שנושא משפט בינלאומי זה לא איזה קודקס של חוק אחד שפותחים אותו ורואים מה כתוב בו. המשפט הבינלאומי מורכב מאמנות, מהסכמים, מזכויות היסטוריות וכדומה. הייתה פה תזה, פה במזרח התיכון, של השמאל ושל העולם, שהתבטאה ביוזמה הסעודית, שהיא באה ואמרה דבר מאוד פשוט. על מנת לקיים הסכם שלום עם העולם הערבי כולו, תנאי סף, נסיגה מלאה משטחי יהודה ושומרון. מה הבסיס לאותה תזה? הבסיס הוא שכביכול מדינת ישראל היא כובשת בשטחים האלה. עכשיו, זה שקר מוחלט. שכן, כידוע, הזכויות הוקרו כבר לפני 100 שנה בסן רמו וכולי, דברים ידועים. לכן, באיזשהו מקום, מה שנתניהו עשה כאן, הוא הפך את הקערה על פיה, משום שאותו תנאי סף התבטל, והיום העולם הערבי בא ואומר, אני עושה שלום עם מדינת ישראל, וקראתי את ההסכם באנגלית, ובניגוד לכל אלו שאמרו, אין מילה אחת על נסיגה, לא על דחיית הריבונות, נסיגה, ולא על מטוסים. מדינה פלסטינית גם. נכון, וגם לא על המטוסים אגב. לכן אני רוצה לומר שהדבר הזה בעקיפין, הוא מחזק את אחיזתנו בידה ושרון. לא, אני מודה שאני לא מבין למה. אז אני אסביר לך. למה החתימה היא מדינה, עם כל הכבוד לאמירויות, שאני חושב שזה הישג ענק, לצידו של המפרץ הפרסי, מחזקת את האחיזה שלנו ביהודה ושומרון. אני אסביר עוד פעם. היה לנו על השולחן קודם יוזמה סעודית, זה כל מה שהיא... נכון. היא הייתה מבוססת על שקר. השקר היה, היות ואנחנו כובשים פה, אי אפשר לעשות שלום עם כובש עד שהוא לא נסוג. והנה, כל העולם הערבי כולו מוכן לעשות שלום, והוריד את תנאי הסף הזה. זה מחזק את הלגיטימיות שלנו ביהודה ושומרון, שאנחנו בכלל לא כובשים פה. הם לא צריכים לומר את זה. זאת תוצאה בעקיפין של ההסכם. בסייד אפל. זה דבר אחד. אוקיי, דבר שני. דבר נוסף. ובהחלט, כמו שכולנו מצפים במוקדם או במוחר שתהיה ריבונות ביהודה ושומרון, הדבר הזה התברר
שהוא לא מחובר באופן רשמי להסכם. ברגע שהוא לא מחובר, אני שואל את עצמי, גם אני מתנחל ביהודה ושומרון, מה השתנה לרעה מהמצב שהיינו לפני זה שבנינו? מדברים על איזושהי הקבעת בנייה, אני רואה באופן כללי, ממשיכים לבנות ביהודה ושומרון. גם אני רואה. הריבונות, לפני שהיא עלתה במסגרת תוכנית טראמפ, היא לא הייתה על הפרק באופן מיידי. זה היה דבר שכל הזמן אנחנו שואפים אליו ורוצים להגיע אליו. אז מה קרה כאן? חיזוק אחיזתנו ביהודה ושומרון, כי התנאי סף הזה ירד מן הפרק, וגם לא בוטל נושא הריבונות. הוא נדחה למועד, לטיימינג אחר. עכשיו אני אוסיף עוד דבר אחד ברשותך. אני אצטט בשם אומרו. אמר אופיר אקוניס דבר מעניין. הוא אומר, מתי התממשה החלת הריבונות ברמת הגולן? סמוך אחרי מימוש הסכם השלום עם מצרים. ותשאל אותי מה הקשר? יש קשר. והקשר הוא הפוך ממה שהימין האידיאולוגי חושש. משעה שיהיה הסכם עמוק ומבוסס עם כל מדינות ערב, היא הרבה יותר קל לבצע מהלך של החלת ריבונות על שטח שהוא כבר בשטר... יפה מאוד, העניין הזה של הסמיכות בין ההחלה... בוודאי, זה הפוך. יפה, לא שמתי לב לזה. עורך דין יוסי פוקס, שתהיה לך שנה טובה. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, תכף נחזור. חזרתם אלינו, אנחנו עם חברת הכנסת קטי שטרית, ערב טוב. ערב טוב. בפעם השנייה נדחית הבקשה, הרצון, לבדוק את ניגודי העניינים של השופטים. מה, הליכוד נגד הבדיקה הזאת? לא, מה, לא, חלילה. מה אנחנו מפספסים? חלילה וחס, ראש הממשלה בישיבתו האחרונה, בישיבת השיעה האחרונה שהייתה, בחד משמעית, העלה את כל הטיעונים הללו, ואמר שצריך לבדוק את זה, לבדוק את זה בצורה מאוד יסודית. לצערנו הרב, יש... מה עוד צריך לבדוק? אנחנו במשך שנים... מגינים על ראש הממשלה. אנחנו במשך שנים תוקפים את מערכת המשפט. אני ועוד מאות אלפי אנשים, אם לא מיליוני אנשים, משוכנעים שנעשה לראש הממשלה עוול. אני משוכנע בזה. אני משוכנע שרודפים אותו סתם, עושים הפללה לכל מעשה שהוא עושה כאזרח, כמו אזרח רגיל, ומנסים לתפוס אותו. צודק. כשיש לנו הזדמנות לבוא ולבדוק מה קורה במערכת המשפט, הליכוד פעם אחר פעם, אני אומר את זה בצער. לא, אז הנקודה היא כזו. קודם כל, כן צריכה להיות ועדה שצריכה לבדוק. אף אחד לא מתכחש לזה חלילה וחס. אני חושבת אבל, העיתוי, ראש הממשלה נמצא בחול, בדרכו לישראל, היה אפשר לחכות, אבל יש פה עניין של גימיק, עניין של פופוליזם, של לצערי הרב, אנחנו יודעים בדיוק למה זה נורא. אז אולי תגידי לנו מתי העיתוי... להביך את הליכוד. את יודעת מה, חברת הכנסת שטרית, תגידי אולי לנו... באמת, אני לא, אני תומך פה בעניין עצמו, לא בימינה ולא באף אחד אחר. להפך, מתוך תמיכה בראש הממשלה, אני שואל מתי לדעתך יהיה עיתוי נוח שסוף סוף הליכוד יסכים להצביע בעד ועדה, שתסכים לבדיקת ניגוד העניינים של השופטים. 100%. שומעת ואומרת וחוזרת ומדגישה. צריך לחכות שראש הממשלה, שהוא יושב ראש התנועה וגם יושב, וגם ראש הממשלה, יגיע לישראל, נשב ביחד, נדון, ונחליט על הצעדים שצריך לעשות, וכך נעשה, כמובן, מתוך שיחה עם כל חברי הקואליציה. כי להזכירך, היום, חברי הכנסת החרדים אמרו חד משמעית שהם יצביעו נגד. אז שים לב כמה שזה היה, וסמוטריץ' ידע את זה, ובימינה ידעו את זה. אבל הניסיון להביך כל פעם מחדש את הליכוד ואת יושב, ואת יושב ראש הליכוד, ראש הממשלה, אחרי שהוא הביא הישג כל כך גדול בשלום עם האמירויות ועם בחרן, אני חושבת שזה היה צעד ג'טרית, ילדותי. כולנו מעריכים מאוד את השלום עם כל העולם המערבי, וכולנו, אולי, אולי, לא אולי, אולי לא כולנו, רוצים שתהיה כבר את הוועדה הזאת, אבל בסדר. אבל אתה מסכים איתי שהיה צריך לעשות את זה כשראש הממשלה... לא, זה אפשר... שלא לחכות. את צודקת, אפשר היה להמתין, זה נכון. הצעדים שימינה עושים לאחרונה, מגיעים להרים, והם לא מסוגלים לתקן שום דבר, ולא להסיק שום דבר, אבל יוצאים בכל מיני הכרזות, וגם גורמים לראשי הרים להיכנס לסוג של שעננות. חבל מאוד. צריך לקבל אחריות. אנחנו לא מדברים על איזשהו משרד או איזשהו... בוא נדבר על קורונה, חבר הכנסת שטרית. אפשר? בשמחה. תראי, אני קצת יקשה עלייך, כי אני פשוט מנסה להבין, הילדים שלי ישבו איתם ודיברתי איתם, והתחלתי לצייץ כל מיני דברים, ואני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שאני פשוט לא אדם חכם. תגידי לי איפה אני טועה. האם אנחנו מסכימים שככל שיהיו יותר בדיקות, נגלה יותר אנשים שנדבקו? חד משמעית. מסכימים, יופי. האם אנחנו מסכימים שבימים האחרונים הגבירו מאוד את מספרי הבדיקות? נכון. נכון. האם אנחנו מסכימים שהיום נדמה לי הודיעו שבמהלך הסגר שיהיה, הבדיקות החופשיות יצמצמו, לא יהיו בדיקות, וכתוצאה מזה כמובן, יגלו פחות נדבקים. אנחנו מסכימים גם עם זה? יופי. כלומר, אזרחי ישראל היקרים, אפשר כבר עכשיו להכריז שהסגר הצליח. יהיו בוודאות פחות נדבקים.
בסגר מאשר עכשיו. לקחת את זה רחוק מדי. יהיו פחות בדיקות. אני לוקח... כי את יודעת מה, חבר הכנסת שטרית? כל מה שאתה אומר בתיאוריה הוא נכון, ממשלת ישראל, אבל זאת לא... אבל ממשלת ישראל עובדת פה על הציבור בעיניים. לא, חלילה וחס... אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, כתומך בנתניהו וכתומך בממשלה, תשמעי, זה לא נותן שום דבר. הספירה של החולים לא משנה כמה נדבקים יהיו, או שאני טועה. קודם כל, כל מה שאמרת עכשיו, נכון, אבל המסקנה מוטעת. למה המסקנה מוטעת? למה? כי המסות הגדולות של הבדיקות הן חשיבה מצוינת ויעילה ומקצועית של הפרויקטור. הוא אמר, בהמוננו, ניגש לבדיקות. יש עומס... זה הבל הבלים. זה עומס... זה הבל הבלים. למה? זה שקר של הציבור הישראלי. אני אגיד לך למה. אוקיי. תסתכלי, תחשבי טוב על השאלה שאני שואל אותך, תנסי לענות. אוקיי. כמה נדבקים לדעתך היום? היום כתוב פסי שלילי. 5,500. את שנינו מסכים? לא, לא, אני לא מסתכל. כתוב 5,500. הנה, אני עוזר לך. בבקשה, אפילו לא... יופי, יופי. את דווקא שולטת בחומר שעובדים עלינו בעיניים. את מסכימה איתנו שזה לא המספר האמיתי? אני חושבת שיש יותר. Okay. אני אומר שיש... אני חושבת שיש יותר. אני אתן לך דוגמה מהבית. הבן שלי... דבר כזה צ'יטרית. יש ארבע... הבן שלי הלך לפני יומיים וחצי להיבדק, עד לרגע זה עדיין לא קיבל את התוצאה. דבר כזה צ'יטרית. אוקיי. דבר כזה צ'יטרית. את לא אישה, באמת, את אישה חכמה. את נבונה ואת פוליטיקאית מוכשרת. אבל שנינו אתה חושב... יודעים, שנינו יודעים שיש הרבה יותר נדבקים. ברור. אנחנו אפילו לא יודעים מעולם כמה חולים היו וכמה נדבקים. אבל זאת איך לא מערך מדע... אפידמיולוגי יכול לבדוק את הסיפור אם לא אין לנו הסגר. מושג. שימון יקירי, זאת לא מטרת הסגר. אז אנחנו יורים טילים על הדיונות. מטרת הסגר, עזוב עכשיו, אתה מתייחס למשהו שהוא יחסית חשוב, אבל הוא שולי לצורך העניין. עם ישראל הסגר. הולך להיכנס לסגר. הסגר נועד. עסקים הולכים פה לקרוס, אנשים הולכים להיכנס לדיכאון, חלילה וחס יש אנשים שהלכו להתאבד, אני חושב שזה נושא מאוד רציני לדבר עליו. נכון, אתה צודק, אבל רגע, בוא נפרק רגע את כל יאללה, מה שאמרת. פרקי. נפרק את זה לגורמים. קודם כל, אתה צודק בהחלט שהבדיקות הן מאוד חשובות, קריטיות, והן נותנות תמונת מצב ונתונים מדויקים לצורך הטיפול בקורונה. אבל הסגר, המטרה שלו היא למנוע התקהלות. ברגע שאתה מונע... אפשר להגיד. אתה שומר מרחק. נכון. אפשר להגיד, כן, בלי הפגנות, לא בלי תפילות בבית כנסת, לא בלי טיסות. שימון, למה? יש בעיה... נו כנסות. תקשיב לי, יש בעיה של אדישות, שאני מבינה אותה מצד הציבור, כי בגל הראשון הפחידו את כולנו, אמרו, יהיו המונים שימותו, יהיו הרבה חולים, יהיה קריסה של כל בתי החולים, וכולם באמת, כולנו נבהלנו, אין אחד עלי אדמות שלא שמר על מרחק לא עטה מסכות, וגם לא יצאו מהבית. פשוט ממש שמרו על כל הכללים לפי ההנחיות. ברגע שנפתח, ברגע, אתה יודע, אני קוראת לזה פתיחת האקורדיון, ברגע שנפתחו העסקים ונפתחו זה, פתאום הכל, פרצו את כל הסחרים. הציבור לא שמר על מרחקים, אנחנו יודעים שיש הפגנות בהמונים, אנחנו יודעים שגם העסקים, המסעדות, הכל היה פתוח, והחמור ביותר, חתונות בתוך הבתים, קריוקי בתוך הבתים, אני הרבה פעמים בערך שומעת. חבר הכנסת שטרית, אנחנו צריכים לסיים, מה, מה את מאחלת לעם ישראל? לכבוד השנה החדשה. וואי, כל כך הרבה דברים. קודם כל, אני מאחלת לכולנו שנהיה ירוקים. אמן. שאלו אותי היום, מה קטי, מה ירוקים? ירוקים, זה אומר שאנחנו נהיה אחרי, ואפשר לעשות זאת. בוא נשמור על הכללים, בוא נגנה בגרות. זה לא, לי לא יקרה. אתה מכיר את המושג הזה? בטח שאני מכיר. הוא מושג מאוד ישראלי. נכון. בוא נגיד, זה יכול לקרות לכל אחד. וזה יכול להיות בכל בגילאים. אני ביקרתי בשערי צדק לפני שבועיים, ראיתי צעירים ששוכבים בטיפול נמרץ ומונשמים. ולכן אנחנו צריכים לשמור על מרחק, שתהיה לנו שנה טובה ובריאה. שנה טובה, תודה רבה שבאת לאולפן. תודה רבה לך, שתהיה לך שנה טובה. מחר יש מיזם מיוחד בשיתוף ערוץ 20, שמע ישראל. בואו נראה קטע ואז נדבר עליו. שמע ישראל בשבילי ובשביל כל יהודי בעולם, הפסוק שמאפיין את נקודת האמונה ואת נקודת הייחוד שמחויבים להם בעשרת הדיברות, שאנחנו אומרים אותו כמה פעמים ביום, והוא באמת זה שמייחד אותנו כיהודים מאמינים. ביום חמישי הקרוב, כ"ח באלול, 17 לספטמבר למניינם בשעה 5, נגיד כולם ביחד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. משדר מיוחד בערוץ 20, את הרגע הזה אסור לפספס. חפשו בגוגל, שמע ישראל העולמי. אלן גיל ססובר. שלום וברכה. סלאם עליכו. סלאם עליכו. וואי, וואי. כולל מנתק הסלאם. נפגשנו במעלית לא מזמן. איפה זה פוגש אותך, הפרויקט הזה? נעלמת לי, זה נפלאות השידור בזום. אני אנחש מה אמרת.
אתה בטח רוצה לדעת מה קורה מחר. יאללה, נכון. כן. טוב, מחר יש לנו בין 4 ל-6 שידור מיוחד במינו, שכל כולו אהבת ישראל, חיבור, אחדות, שזה מה שמחפשים בימים האלה, אתה יודע, בימים האלה שהגרפים עולים של חיידקים, גם עולים הגרפים לצערנו של אולי שנאת חינם, אולי לשון הרע, ואנחנו מקווים שנוכל למגר את ההדבקה ולהחזיר קצת את הדבק בינינו במין אירוע כזה שכולו יחד ואחדות עם אומנים יקרים, עם אנשים שכולם מכירים. אני מיד אמנה אותם, אבל קודם נשמע אותך שאני בכלל בשידור, אולי עבדתי. גיל ססופר, דווקא שמענו אותך מצוין, אז קודם כל כל הכבוד על הפרויקט הזה, ושתהיה לך שנה טובה. מתי? באיזה שעה זה מחר? מחר בין 4 ל-6, יהיו עוד הרבה אנשים, יהיו גיא זוארץ ושולי רנד ויונתן רזאל ואמיר בן עיון ויעל בר זוהר והרבה חברים טובים שכולם במטרה לאחד. מחר ערוץ 20, גם בפייסבוק, גם בישראל היום. בואו נתאחד, בואו נשא איזה מילה, איזה תפילה לבריאות ואחדות. אמן. שכחת מישהו אחד, גיל ססובר. גיל ססובר, שיהיה לך, שתהיה לך. שנה טובה, כן, כן, אתה. תודה, שנה טובה, הוא כנראה שנה הגיע, טובה, אחי. ושנתראה במעלית בקרוב, בעזרת השם. אמן, אמן, זה היה נחמד. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה, מיד אחרינו, המשדר המרכזי, עם שרה בקע מצוינת. אני אומר לכם, שנה טובה ומתוקה, ותבדקו טוב טוב מה שמספרים לכם, לא תמיד זה נכון. שנה טובה, נתראה בשנה הבאה. להתראות.